בת שנתיים וחצי הייתה מרסל הקטנה שלי כשהבאתי אותה לבית החולים. למחרת בבוקר כשהגעתי לשם, עצרה אותי אחות בפתח ושאלה, לאן? לראות את מרסל דיפו, אמרתי לה. היא נפטרה ב-6:45 לפנות בוקר. אף לא מילה יותר. רציתי לראות שוב את מרסל הקטנה שלי. רציתי לשמור טלטל משערותיה, אבל ראשה היה מגולח. אפילו לא טלטל משערותיה של ססל הקטנה שלי. מישהו אמר לי שצריך לגבור את הילדה. מישהו שאל אותי, מאין נשיא כסף להלוויה? ואני כמובן שתיתי. שתיתי ושתיתי, רציתי להרוג את עצמי בשתייה. 10 פרנק חסרו לי. 10 פרנק כדי לקבור את הילדה שלי. ואני הסתובבתי ברחובות, מרחוב לרחוב, מצד אל צד, ומלמלתי לעצמי. אז מה? אני אשיג את הכסף הזה. אז מה? אני אשיג אותו בעצמי. אז מה? אני אעשה הכל בשביל 10 פרנק. אז מה? זו הייתה הפעם הראשונה שלי. מעולם לא עשיתי את זה לפני כן. מעולם. שם רחוק בלב העמק, הרחק משון אדם בעיר, כוכב על השקה השמש, הנה נולד אדם צעיר. ז'אן פרנסואה ניקו קוראים לו, הנה הנה רואה הוא אור, פעמונים מצלצלים מתוך הלילה השחור. המון קורא דינדון, צלילו ניסה בכל, וקורא הפעמון, זהו ז'אן פרנסואה ניקו. רך נולד לנו הלילה, ניצן בפריחתו, אשר לא די לה, אותי עד לה, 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 ותגן על נשמתו. ושם רחוק בלב העמק, הרחק משון אדם בעיר, חולפות יוטט שנה בלי דמה, ז'אן פרנסואה חתן צעיר. קבל את אלמה אליזה, אשר כשושנה פרחה, ואלוהים הטוב יכריז כי היא תהיה לאשתך. המון קורא דינדון, ועדון יישא בקול, וצלול הפעמון כשהוא שאל פרנסואה ניקו. לב אחד פועם בקצב, המשיך בהלמותו, שמתפרצת עוד כבר לה עד אין קצת, ותציד אהבתו. אישם רחוק בלב העמק, הזמן מכה הולם בקור, ונשמה יפה דוממת, ליבו של ז'אן פרנסואה ניקו. מתוך דמו צומח דשא, ושושנים יש בעיניו, דמעה על פני השיר גולשת, לא עוד יחיה, לא עוד יאהב. המון קורא דינדון, והרוח בו מכה, הריקוד המונוטוני אל בלי הפסקה. בוא נראה כיצד בורצת כאן שנית הלהבה, כי חייו שלו הם